נגיד שוב שלום לאראל מרגלית. אתה עשית לא מעט דברים בחייך, הדבר הבא בטח יעניין לא מעט אנשים. חברים שמה, שי פירון ויואל גבע, השיחה איתכם הסתיימה. עכשיו אנחנו בשיחה אחרת ואתם מאוד מאוד מפריעים, תודה. כן, לא, פה זה נגמר הסיפור. עכשיו הדבר החדש שלך הוא שבמכשיר הזה, וגם בסלולר, אם אני מבין נכון, נוכל לראות 9 ערוצי טלוויזיה, מה שאנחנו מקבלים בעידן פלוס. עידן פלוס, ועוד 12 ערוצי רדיו. בעצם חברה ישראלית בשם סיאנו, שקמה ממעט כסף של חבר'ה שהמציאו את הדבר הגדול הבא, עשתה מהפכה מאוד גדולה גם בסין, גם בדרום אמריקה וגם במקומות אחרים, ועכשיו המהפכה הזאת מגיעה למקום שממנו הנביא בא, לישראל. יש בעצם הרבה מאוד ערוצים שאפשר לקלוט מהאוויר, וסיאנו פיתחה, סיאנו טיווי, המכשיר, הדווייס הזה שאתה מחבר לתוך האייפד שלך, אוקיי. או לתוך האייפון שלך, בעצם מאפשר לך לקלוט. דק חברתי. וכך למשל, אתה יכול לקלוט ערוצי כדורגל. מי יודע, אולי גם שלמה שרף היה יכול לשבת בהופעה, לראות את המשחק, ואז אף אחד לא היה... לא, אגב, גם לא, לא הבנתם את הסיפור. הוא טען שהוא ראה את זה ב... לא, אוקיי. הייתי לידו. א', הוא לא... אבל זה לעזור. גם הוא היה רואה את המשחק, הוא היה צריך לכתוב ביקורת, פרשנות? מתי הוא כתב את הפרשנות? גם בתוך כדי הופעה שלמה? אתה חושב שהוא כתב את זה לפני הופעה? לא, אני חושב שמישהו אחר כתב בשבילו. אבל אפשר גם לדבר, באפליקציות מסוימות אפשר גם לדבר. עכשיו, שימו לב על איך ההייטק היום יוצא רק ממהפכה טכנולוגית ועוזר למהפכות תרבותיות. דיברנו על פייסבוק. דיברנו על פייסבוק דווקא ברמה העסקית והסתכלנו על מחיר המניה. אבל בואו נזכור שלפני שנה, לפני שנתיים, פייסבוק וגוגל והמערכות האחרות נתנו את הכוח לחבר'ה במצרים, לחבר'ה בבורמה, למהפכות שלמות. והיום הצרכן מועצם על ידי היזמים, ובמקום שזו תהיה מהפכת המדוקאים, המהפכה החברתית, זו צריכה להיות מהפכת היזמים. חברים, אני, סליחה שאני אומר את זה, בזכות הפייסבוק אשתי עברייה, הסלחו לי כל הרופאים החשובים, שעשו עבודה נורא טובה, בזכות הפייסבוק היא עברייה, בגלל איזה מישהו שאמר משהו בפייסבוק, מתי זה מתחיל, מתי אנחנו יכולים להתחיל לקנות את זה וליהנות מזה? אפשר לקנות את זה בחנויות של אורנג' כרגע. כבר. זה נמצא בחנויות. והקליטה היא בסדר, היא סבירה? הקליטה היא בסדר, באופן פרדוקסלי, יותר בפריפריה. אוקיי. באזור של תל אביב, אז יש כל מיני אנשים שקצת מונעים אוקיי. קליטה טובה, ואנחנו רוצים לדחוף את זה. לנו בתוכנית יש איש אחראי על הדברים, אלוקים לו לא, בוא, אנחנו נבקש בנו לרכוש את זה ולבדוק את זה שבועיים, ונספר איך זה עובד. תודה רבה. עוד לא, יש לי עוד שאלה קטנה. הבחירות הבאות, אתה רואה עצמך חלק מהנבחרת של שלי? רק שאלה קטנטונת. אני בבחירות הרבות מציב את עצמי למפלגת העבודה. רצתי קודם, רצתי בקיץ, הייתי פה ואני אהיה איתכם בעתיד. אוקיי.